שלום. בחירות 2020 כאן בארצות הברית הן בחירות שכל העניין שלהן מתמצא באדם אחד, דונלד טראמפ. האיש ששינה את ארצות הברית, אוהדיו יאמרו לטובה, מתנגדיו יאמרו לרעה. לכן הבחירות האלה אין עליו. אם טראמפ ינצח בהן, זאת תהיה הצבעת אמון בו. אם הוא יפסיד בהן, זאת תהיה הצבעת אי-אמון גם כן בו. המועמד הדמוקרטי שהזהות שלו תתברר בתקופה שעוד נכונה לנו, פחות רלוונטי. טראמפ הוא זה שינצח את הבחירות האלה או יפסיד אותן בגלל טראמפ ולא בגלל מי שניצב מולו. כמובן שמועמד דמוקרטי חלש, אם יבחר כזה, יכול לעשות לו את החיים קלים יותר. ועם זאת, הבחירות האלה הן לא בכיס של אף אחד. לא של טראמפ ולא של המתמודד מולו. זו הסיבה שהחלטתי שבלוג הבחירות שלי ב-2020 ייקרא הטראמפ היומי. כאן בעדכוני וידאו קצרים אנסה לצייר את תמונת הבחירות כפי שהיא משתקפת מסיקורי את הבחירות האלה. צפייה מועילה.